שלום לכם צופים יקרים, נדבר היום אודות רבי ישראל בעל שם טוב, הבעל שם טוב הקדוש. אבל אני רוצה להקדים ממרה של חז"ל במסכת יומא. מה זו מסכת יומא? מסכת יום הכיפורים. שם אומרים חז"ל, אמר בן עזאי, בן עזאי היה תלמידו של רבי עקיבא, בשמך יקראוך, במקומך יושבוך, משלך ייתנו לך, ואין אדם נוגע במוכן לחברו, ואפילו כמלוא נימה. נימה זו שערה. בשמך יקראוך, לא ידאג לומר פלוני יקפח פרנסתי, על כן בשמך יקראוך. לבוא ולשבת במקומך, אף אחד לא ייקח את המקום שלך. בעבודה שלך אף אחד לא יכול לקחת את התפקיד שלך. מה שמזומן לך זה שייך רק לך. ומי שיקח יצטרך להחזיר. ומי שיקח יצטרך אחר כך גם להתבייש לפעמים עקב הדבר הזה. למה? שאין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כמלוא נימה. מה שאנו צריכים לחזק בעצמנו, את מידת המזל שלנו והתמימות בקדוש ברוך הוא. אומרת התורה, תמים תהיה עם השם אלוהיך. אל תחשב דברים, עשה מה שצריך, תלך איתו בתמימות, ועל ידי כך תקבל את השפע הגדול ביותר. על הבסיס הזה אני רוצה לספר לכם מעשה. אבל כאשר תינוק מגיע לעולם, דבר ראשון, כשהוא בוכה, אתה רואה את הידיים שלו קמוצות, כמו שאומרים חכמים. הכל שלי, גם כשהוא לאחר מכן הוא גודל, הכל שלי, אבל אחר שהוא יוצא מהעולם, אחר 120 שנה, הוא פושט הידיים, הוא רואה שלא לקחתי שום דבר. כל מה שלקחתי איתי, תורה, מצוות, מעשים טובים, זה הדברים החשובים ביותר לתועלת האדם, לקנות לעצמו מידות טובות, מעשה חסד עם הבריות, ועשייה מבורכת מכל הבחינות. הבעל שם טוב הקדוש. בזמנו היה יהודי אחד שהיה לו בית מרזח, מין אכסניה שהיה מוכר משקאות לגויים. הבעל שם טוב זה היה מוצאי יום הכיפורים. יום הכיפורים, ים של רחמים. יום הכיפורים מסכם בעצם את עשרת ימי תשובה. בין כסה לעשור. מה זה כסה? זמן שהירח מכוסה. לעשור, י' בתשרי, זה עשור, הכוונה יום העשירי בתשרי, שזה ביום הזה יכפר עליכם. כוונה יום הכיפורים. ראש השנה כותבים את האדם, כל מה שיהיה איתו לשנה הבאה. יום הכיפורים חותמים חתימה אחרונה. לפני יום, צאת יום הכיפורים יש זמן שנקרא נעילה. אומר הזוהר הקדוש, נפתח שער קטן בשמיים, שער הנעילה. ואז באותו זמן כל התפילות עולות. מי שזכה להכניס פנימה תפילה מעומק הלב, עם שמיעת קול השופר, טו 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 טו, הדבר הזה עולה ונותן עוד שנה טובה ומוצלחת. והנה, אותו מיודענו, היהודי הזה שהיה לו בית מרזח, מסופר עליו, אבל תחילה הבעל שם טוב במוצאי יום הכיפורים, תלמידיו רואים אותו מוצאי היום לאחר שהוציאו את הצום, אומר לאלכסה, מי זה אלכסה? היה העגלון הקבוע של הבעל שם טוב, יוצאים לדרך. עכשיו זה אלכסה יודע שיוצאים לדרך, אין שאלות, הוא לפעמים לא יודע לאן נוסעים, לפעמים קפיצת הדרך, לפעמים הוא גם לא יודע כשחזרו, מה היה מטרת השליחות, שום דבר. אצל הבעל שם טוב הדברים כמוסים, לפעמים יודעים, לפעמים לא יודעים. והנה קרה לחלק מתלמידיו לעלות איתו לעגלה, ישר הגיעו, יצאו לדרך, נסיעה ארוכה, מגיעים לאיזו עיירה רחוקה, עיירה של גויים. שואל שם, הבעל שם טוב, איכן הבית מרזח, איפה האכסניה? איך שהם מגיעים פנימה, פותחים את הדלת. הם רואים מאחורי הדלפק יהודי. הוא עומד שם, מסתכל על הבעל שם טוב, הבעל שם טוב מסתכל עליו. אומר לו, רבי, אתה יודע? אמר לו, הבעל שם טוב, כן, אני יודע. רבי, אני לא התכוונתי. תדע לך, זה לא היה בכוונה. אני ממש מבקש סליחה, אני לא ידעתי. בבקשה, אתה יודע הכל. ואז אמר לו הבעל שם, תירגע. הוא ראה שהוא מאוד מתרגש. דמעות עומדות לו בעיניים. התלמידים נדהמו. מה, וכי יודע מי זה הבעל שם טוב? רבי. תוך כדי אמר לו הבעל שם טוב, תשב, תספר לי את הכל. תוך כדי שהוא מוריד את, שומט את עיניו, התחיל לספר, רבנו, אני בכל ערב יום הכיפורים, היות שאין לי פה מניין, אין לי בית כנסת, אני לוקח את בני משפחתי לעיירה הסמוכה ששם יש בית כנסת, ואנחנו הולכים להתפלל תפילת יום הכיפורים כל שנה, וזה היה העניין שלי. כל השנה אני פה נמצא, זה הפרנסה שלי, אין לי ברירה, אני מתפלל בביתי, ואז אני מקיים את המצוות באופן אישי, אבל ביום הכיפורים אני מגיע להתפלל עם הקהילה, עם כולם. והנה ערב יום הכיפורים, סגרתי את הבית מרזח, בני ביתי כבר על העגלה, אנחנו נוסעים ישר עם הכרכרה, לאן? לעיר הקרובה. כאשר הגעתו לשם, פתאום נזכר שלא נעלתי את המרתף של היינות.
עכשיו, אם הגויים יגיעו לשם, ישתו את היינות, אבל החמור מהכל, שהם ינסחו את היינות, יין נסך. יין נסך וסתם יינה. מה זה יין נסך? יין שמנסחים אותו לעבודה זרה. מייחדים אותו לעבודה זרה, או עושים אותו לצורך עבודה זרה. ומה זה סתם יינם? סתם יינם של עובדי כוכבים, אנחנו לא יודעים אם זה יין נסך או לא, אסור לשתות אותם. אז אני לא יודע אם יגיעו לשם, יפתחו חביות, ינסחו את כל היין, כל היין אי אפשר להשתמש בו. מה אמר? אמר אשתו, כשהוא הולך במהירות, הוא חישב את הזמן, אם הוא יגיע במהירות, אז הוא יחזור לתפילות יום הכיפורים. ישר לקח את הכרכרה, חזר, איכשהו מגיע לשם, את מי רואה בפתח? את הפריץ, הפריץ העירוני. אומר לו, טוב שבאת, הגרון יבש, אני רוצה איזה כוסית אחת של יין ישן, ככה טוב. אמר, איך אני אתפטר ממנו? אני לא יכול להגיד, לא יכול לסרב לו. וידע שאותו פריץ, כוסית אחת, לא תזיז לו הרבה. הוא צריך כמה כוסיות, לפעמים גם בקבוק, לפעמים גם כמה בקבוקים. טוב, הגיש לו שם את הכוסית, ורק מצפה, אולי שתה כוס ועוד כוס, פתאום הצטרפו עוד כמה אנשים. זה ביקש וזה ביקש, כאילו יצא כרוז בכל העיירה, שנפתח בית המרזח, כולם הגיעו, אנשים מגיעים, הוא מספק להם את השתייה, כל אחד מה שרוצה, וכל רגע מסתכל על השעון, עוד מעט התפילות, והנה ראה, תמו כל הקיצים, נגמר הזמן, הוא כבר לא יוכל להגיע לעיירה. הוא לא יכול לצאת מהתחומים, הוא חייב להישאר כאן ביום הכיפורים. צער גדול, הצטער. הצטער צער גדול, פתאום חשב בעצמו, וכי יום הכיפורים לא יותר חשוב מכל הסחורה שלי, מכל היין שלי, רק בשביל כסף אני עובד. התחיל להצטער צער גדול, לא מספיק שלא היה לו מחזור ליום הכיפורים, הוא גם לא ידע לקרוא, לא ידע להתפלל בצורה בלי מחזור, ואז עמד מבויש כולו, ואומר, כל זה הוא מספר לבעל שם טוב, אמר לו, רבי, אני השארתי לבדי בבית, ואז אני אמרתי, ריבונו של עולם, גלוי וידוע שאני מצטער, אני הייתי צריך לעזוב את כל הרכוש ביד הגויים, אבל אני לא יודע עכשיו להתפלל. אז מה שאני יודע, ריבונו של עולם, זה להגיד את אותיות א' ב'. אני אגיד את האותיות, ריבונו של עולם, ואתה תצרף אותם, ותעשה כאילו התפללתי, וכאילו כיוונתי את מה שצריך לכוון. והוא התחיל להגיד א', ב', עם דמעות בעיניים, א', ב', ג', זה מה שהוא ידע, להגיד את זה. ואז התפלל, ועם בכי, וצער, וכל יום הכיפורים הוא צם, וכולם מתענה וכאוב כל כולו. עד מוציא יום הכיפורי, ואומר לו, רבי, אני יודע שאתה הגעת להוכיח אותי, ולהגיד כמה שבושה וחרפה, איך עשיתי דברים כאלה. הסתכל עליו הבעל שם טוב, ואמר לו, תדע לך, רבי יהודי, כבר במשך שנים לא הייתה תפילה כה ערבה ורצויה לפני הקדוש ברוך הוא, כמו התפילה שלך ביום הכיפורים. אתה עשית נחת רוח כזו בשמיים, שעשית נחת רוח שהעלתה הרבה תפילות ביחד, נחת רוח כזו, לא הייתה כבר שנים לפני הקדוש ברוך הוא. זה התמיד תהיה עם השם לוקחה. כך הוא הניח דעתו ושימח אותו ביותר. כך הבעל שם טוב לימד אותנו את העניין הזה שהתמימות לפני הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב של האדם. לכן אומרים חרזל, רחמנה, רחמן, הקדוש ברוך הוא, ליבה באה, את הלב שלך הוא רוצה. לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. איך אנחנו אומרים את זה? בבקעת הלבנה, כל פעם בחודש מקדשים את הלבנה. אומרים שם 7 פעמים, לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. דוד המלך אמר את זה במזמור תהילים נ' א'. שם, לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי, שאני חדש, אני אשתנה, אני אשתפר, ועל ידי כך יהיה לי רוח נכון חדש בקרבי. זכות גדולה ונפלאה. התמימות הזאת אנו רואים אותה במשך השנים. חז"ל מספרים בתלמוד במסכת עירובין, שהיה אדם אחד שקראו לו רבי פרדה. רבי פרדה היה לו תלמיד מיוחד. מה המיוחדות בתלמיד הזה? שכל דבר שהיו צריכים ללמד אותו, צריך לחזור 400 פעם, רק אחר 400 פעם הוא זוכר את הדבר. אם לא נחזור איתו 400 פעמים, עכשיו לחשוב, להסביר לו דבר מסוים, סוגיה אחת, קצרה אפילו, לחזור עליה 400 פעמים, רק בפעם ה-400 הוא זוכר. הוא מקבל, הוא מבין. עכשיו זה לוקח עם 400 פעמים, זה כמה שעות כל יום יושב איתו רבי פרדה, ויודע שכל נשמת יהודי חשובה מאוד לקדוש ברוך הוא. רבי פרדה מחז"ל הקדושים, יושב איתו כל יום, 400 פעמים הוא מבין, סיים את היום שלו. למשל, אם רבי פרדה היה לומד בבוקר ובצהריים, הצהריים היה מקדיש לאותו תלמיד, כמה שעות? ככה היה חוזר איתו 400 פעמים, אז הוא מבין. אז הוא קולט את הדבר. טוב, יום אחד רבי פרדה לומד איתו, הגיעו ל-200, 300 ומשהו, סופרים 400 פעמים.
תוך כדי דופקים בדלת, קוראים רבנו משהו קטן, אמר עכשיו 300 ומשהו פעמים, לא נפספס, נחזור מחדש, זה לא פשוט, 300 פעם, אמר, משהו חשוב בקשר לאיזה שמחה שהייתה, יצא רבי פרידה, שמע את הדברים, החזיר להם, ישב איתו, נו, איזה מספר היינו? אומר לו, רבי, אני שכחתי את הכל, יצאת, הסחתי דעתי, חשבתי שהלכת, אז שכחתי את הכל. אמר לו רבי פרידה, באותו רגע הוא הסתפק, היה לו ספק גדול מה לעשות, אני יצאתי ידי חובה, כבר לימדתי איתו 300 ופשו פעמים, אני לא צריך לחזור איתו עוד פעם, כמה שעות, איך אני אעשה את זה? אמר רבי פרידה, נשמת יהודי מאוד חשובה לפני הקדוש ברוך הוא. אתה תשב, ואנחנו נלמד מחדש את הכל. ואז התחיל ללמוד איתו מחדש 400 פעמים, זה אולי עוד כמה שעות, איזה מאמץ, איזה כוחות נפש צריך בשביל דבר כזה, איך אפשר לעמוד בזה? אחר שסיים איתו 400 פעמים, יצאה בת קול מהשמיים. בת קול זה היה מושג נבואי, כמו רוח הקודש, שהייתה באותה תקופה. אמרה רבי פרידה, האם אתה רוצה, יש לפניך שתי אפשרויות. או שאתה תזכה לחיות 400 שנה. 400 שנה של רבי פרידה זה 400 שנה של תורה, מצוות, מעשים טובים. זה עולמות עליונים, גן עדן מאוד מאוד גבוה, היכלות שאין כדוגמתם. או שתזכה לחיות 400 שנה, או שכל בני הדור שלך, כולם יזכו להיות בני העולם הבא. כולם יזכו לגן עדן. שמע זאת רבי פרידה, מיד, לא חשב פעמיים. אמר, אני רוצה שכל בני הדור שלי, כולם יזכו להיות בני העולם הבא. אמר הקדוש ברוך הוא, את זה הוא לא שמע. אמר הקדוש ברוך הוא, תנו לו גם את זה וגם את זה. בגלל שהוא ביקש את הדבר הזה, וזה מאוד רצוי לפני הקדוש ברוך הוא, שאדם יעשה למען הרבים תמיד, ויוותר למען הרבים, מיד אמר גם את זה הוא יקבל וגם את זה הוא יקבל. לכן זכה רבי פרידה לאריכות ימים, כמובן בתלמוד במסכת מגילה, וגם זכה להיות, גם כן, שכל בני הדור שלו זכו להיות בני העולם הבא. המאמץ ללכת בתמימות עם הקדוש ברוך הוא בלי חוכמות. אני לומד איתו 400 פעמים, אני חזר ואני אמשיך, והמאמץ הזה ודאי עניב פירות נפלאים. עוד ראינו בדורות האחרונים רבנו הבן איש חי. הבן איש חי לרבנו יוסף חיים מבגדד. בעל הבן איש חי המפורסם, הוא נפטר לפני יותר מ-100 שנה. הבן איש חי, הרב כדורי זכר צדיק לברכה, היה יושב בדרשות של הבן איש חי. יום אחד הרב בניהו שמואלי שיחיה מספר שהוא לקח את הרב כדורי, או באור יהודה יש בית יהדות בבל. ושם עשו דימוי של בית הכנסת שהיה בבבל, בבגדד, צלת אל קבירה, כוונה בית הכנסת הגדול. ואז הוא הביא את הרב כדורי לשם, הסתכל הרב כדורי, אמר, זה בדיוק אותו דבר, אותו דבר. אמר, אבל הספסל הזה לא היה כאן, היה כאן. ככה זה שינו, ככה בדיוק היה יושב, שומע את הבן איש חי, הבן איש חי היה ניסים ומופתים שהיו נעשים, כשהיה דורש כל שבתות השנה. אז בשבת, כל שבת ושבת, לפני סעודה שלישית, סעודה שלישית המתקיימת כנגד יעקב אבינו, ודרך אגב סעודה שלישית מצילה את האדם ממלחמת גוג ומגוג. זה מתעדים שזו המלחמה האחרונה שתהיה. הגאון מווילנה אומר שאורך המלחמה הזאת תארך 12 דקות. כאשר אמר זאת הגאון מווילנה לפני 200 שנה לא הבינו איך יכול להיות מלחמה כלל עולמית 12 דקות. אבל היום לפי האמצעים הידועים מה שנמצא אפשר להבין דבר זה. והנה אמר הסעודה הזו, אומרים חז"ל בתלמוד במסכת שבת, מצילה את האדם מהמלחמה הזאת. כדאי ומומלץ. לפני סעודה שלישית, היה בן איש חי מוסר במשך 3 שעות דרשה בבית הכנסת הקטן, הקטן זה רק 3,000 איש, והיה מוסר את זה 3,000 איש, 3 שעות. איך אפשר בלי מיקרופון, בלי רמקול, בלי הגברה, 3,000 איש? אתם יודעים, זה 3,000 איש? ניקח מקום גדול ל-3,000 איש, בנייני האומה, 3,000 איש, אדם יעמוד שם וידרוש לכולם, כולם ישמעו אותו, ידרוש רק ל-100-200 איש, כבר מאחור צועקים, לא שומעים, 3,000 איש כל שבת, זה היה בכל שבתות השנה, מלבד 4 שבתות. איזה שבתות? השבת הראשונה, שבת זכור, זה לפני פורים. שבת השנייה שהייתה, זה שבת הגדול, לפני פסח. השבת השלישית, שבת קלה, זה לפני שבועות, והשבת הרביעית, שבת תשובה, לפני יום הכיפורים. בארבע שבתות האלו, היו סוגרים את כל בתי הכנסיות בבגדד, והבית כנסת היחידית שהייתה נפתחת, זה הייתה בית כנסת צלת אל קבירה. זה שראה אותה הרב כדורי, היה יושב לפני הבן איש חי. ואז הבית כנסת הזה, היה מתמלא 10,000 איש. היה מתמלא, גם על הגגות היו עומדים, עזרת אנשים הייתה מלאה, בחוץ היו עומדים, והבן איש חי 4 שעות היה, כך מוסר דרשה, 10,000 איש,
זה עדות של אנשים שהכרנו, שנמצאים. זה פלא פלאים, כעד 10,000 איש היה מוסר את הדרשה הזאת, 4 שעות, איך אפשר? הכל בניסי ניסים. כאשר נפטר הבן איש חי, הוא נפטר בגיל 75, הבן שלו, רבי יעקב, מסר דרשה גם לאלפי אנשים. מסר את הדרשה, אז כבר מאחרי 200 אנשים צועקים לו, לא שומעים! אמר להם, וכי אני כמו האבא שלי, אבא שלי השכינה הייתה מדברת מגרונו. כולם שמעו, זה היה ניסי ניסים, אני לא כמו האבא שלי. כך זכה הבן איש חי לדבר הנפלא הזה. הבן איש חי בצעירותו. תראו איזה תמימות של ילד. כאשר היה ילד קטן, כל ערב שבת, האבא, רבי אליהו חיים, היה מחלק לילדים, כל אחד למשל 20 שקלים, כל אחד, למה? לקנות ממתקים לכבוד שבת. אז לבן איש חי היו 4 אחים, והיו לו אחות או כמה אחיות, אבל 4 אחים היו לו. הוא היה אחר בחור. אז כל אחד שקיבל את הכסף, והנה באותו לילה, ליל שבת, אחר שכבר סיימו את הסעודה, כל אחד מוציא את הפקלח שלו, את השקית ממתקים שלו, איזה ממתקים כבר היו באותם ימים, אולי דרג'ה, הסוכריות האלה, יש רחת חלקום עם האגוז, לא היה כמו היום שאתה נכנס לסופר, אתה רואה משני עטורים ממש המון, מאות סוגי ממתקים, צבעים וסוגים פלפלאים. טוב, באותם ימים לא היה יותר הרבה אפשרויות, אז כל אחד לוקח את משהו, פתאום רואה רבי אליהו חיים שהבן שלו יוסף, הבן איש חי, אין לו שום דבר. אומר לו יוסף, איפה הממתקים שלך? אומר לו, אבא, אני כבר סיימתי. טוב, אחותו ידעה שהוא לא כל כך אכלן, איך יכול להיות שהוא סיים? טוב, והשבוע הבא החליטה לעקוב אחריו. יום שישי מגיע, והנה רבי אליהו חיים, אביו של הבן איש חי, מחלק לכל אחד מהילדים 20 שקלים, אז כולם רצויים לאן, להכל בשקל, שקל סיטי, חנויות שהיו פעם, כל אחד, פתאום הבן איש חי רץ, יוסף הקטן רץ, לאן רץ? אחותו אחריו, הוא רץ לכיוון המאפייה. אם מגיע לשם מאפייה, ודאי זה פיתות עיראקיות יש שם, ישר קונה כמה פיתות ולחמניות, לוקח, אחותו אחריו, מגיע למקולת, קונה כמה מצרכים, שתי שקיות, פיתות ולחמניות, ושקית של הדברים של המקולת, רץ, לאן הוא רץ? לשכונת העניים, ואחותו אחריו, איך שנגיע שם לאיזה בית, דופק, נכנס פנימה. אחותו מציצה, מה היא רואה? היא רואה את האח שלה, את רבנו יוסף חיים, כשהיה ילד עדיין. הוא מגיע, נכנס ויושבת שם אישה סקנה, היא לא יכולה לזוז. אומר לה, סבתא, הבאתי לך לכבוד שבת. הוא שם את שתי השקיות לידה. הסבתא הזאת שמה את היד שלה מעל הראש של הבן איש חי ואומרת, מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, הוא יברך את הילד הזה שיהיה תלמיד חכם צדיק בישראל. הבן איש חי אומר אמן ויוצא בזריזות מהבית. באותו לילה, ליל שבת, אחר הסעודה, כל אחד מהאחים מוצא את כל השקית ממתקים שלו. שואל רבי אליהו חיים, יוסף, איפה השקית שלך? לא, אבא, אני סיימתי. כוונה, הוא סיים את הכסף לדברים אחרים, אני סיימתי. אחותו אמרה, אבא, אני אספר לך איפה, התחילה לספר את כל מה שהראה שהיא עקבה אחריו. אמר לו רבי אליהו, אבא, ככה עשית? אמר לו, כן. תדע לך שבשבוע הבא אתה תקבל כסף פי 2. חצי לממתקים וחצי לאותה סבתא שתעזור לה. כך בתמימות כזאת, תמימות של ילד, תמיד תהיה עם השם אלוקיך. כך מלמד אותנו הבעל שם טוב, לך איתו בתמימות. יש דברים מסוימים שכאשר אדם עושה אותם, הם מברכים אותו בצורה נפלאה ביותר. אצל בת ישראל זה ברכות השחר, ברכות התורה. אני רוצה לתת סגולה נפלאה לאחר מכן. מה הם ברכות השחר, ברכות התורה? האישה לא צריכה מחמת העניין ששייך לה הרבה דברים. אבל אחד הדברים שהיא צריכה בבוקר, אחר שהיא קמה, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שאחזר תבי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. דבר ראשון, נוטלים את הידיים להוריד את רוח התומה. לאחר שהיא מסתדרת, יש דבר שנקרא ברכות השחר, ברכות התורה. בסידורים, זה נמצא בהתחלה, ביקות השחר, ביקות התורה. היא אומרת את אותם 20 או 21 ברכות. ואז אומר הזוהר הקדוש, כל המברך מתברך. כאשר אדם מברך את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מברך אותו חזרה. כל בוקר, עם התחילת היום, 2-2.5 דקות בברכות לבורא עולם, והקדוש ברוך הוא מברך אותה חזרה. סיפרה אישה אחת, שכאשר היא מקבלת, היא אומרת את ביקות השחר, נעשה לה מצב רוח טוב. מה גרם למצב רוח? זה לא דבר פלא, היות שהקדוש ברוך הוא מברך אותה, נעשה למצב רוח טוב, לא קשור לעניין דתי, זה עניין שאדם רוצה שמחה, רוצה להצליח את היום שלו. יש סגולה נפלאה כאשר אדם רוצה להצליח בו ביום באיזה דבר. מה הוא יעשה עם יד, מה היא תעשה אותה בת ישראל לאחר ביקות השחר, ביקות התורה? היא תגיד 7 פעמים,
את הפסוק בפרשת ויחי. לישועתך קיוויתי אדוני, זה עם שם השם, זה פסוק בעל שלוש תיבות, שלוש מילים, לישועתך קיוויתי אדוני, תגיד את זה שבע פעמים, ותכוון על איזה ישועה שבו ביום היא צריכה, או להצלחת היום באופן קבוע. להצלחת היום או איזה ישועה אישית, לישועתך קיוויתי אדוני שבע פעמים, אחר ביקות השאר ביקות התורה, תגיד את זה שבע פעמים להצלחת היום. זה אחד הדברים שמברכים את אותה בת ישראל. האיש, במה הוא יכול להצליח ביותר? בכבוד שהוא נותן במערכת אשתו. זה אחד הדברים שמגביעים אותו, מצליחים אותו, ושימח את אשתו אשר לקח כאשר אומרת התורה, זה מצווה לכל החיים. כיצד משמחה, אחד הדברים שכל אישה אוהבת שבעלה נותן לה, אלו מחמאות, מילים טובות. שאישה טובה, שהוא שמח בליקיון של הבית, כל פעם שהוא מקבל מן האוכל אומר תודה רבה. הדברים האלה מברכים את אותו צופה בבית. אם היה יודע כמה ברכה הוא זוכה על ידי כך, אמר רבי חלבו, אין הברכה מצויה בביתו של אדם, אלא בעבור אשתו, זוכה ביותר. אלו דברים שוודאי מברכים את האדם. יהי רצון שהצופים בבית יתמלאו משאלות ליבם לטובה.